יש שיר של אריק איינשטיין שמתחיל במילים מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? את אותם הדברים, אבל לאט. מה עושה יהודי כשהוא קם בבוקר? הוא מקיים מצוות נטילת ידיים. ולמה אנחנו כל יום עושים נטילת ידיים? המקור מטקס ששו כל יום הכהנים בבית המקדש. נבין למה הכהנים עשו את הטקס שלהם במקדש, נבין למה אנחנו כל יום נוטלים את ידינו, וגם מה זה מלמד אותנו על החיים. בבית המקדש, מדי בוקר, הכהנים רחצו את ידיהם ורגליהם. חז"ל במשנה קוראים למצווה הזאת לא רחיצת ידיים ורגליים, אלא דווקא קידוש ידיים ורגליים. ויש כמובן הבדל גדול בין הדברים. להגיד שמדובר על רחיצה, משמעות הדבר, אני רוצה להסיר משהו שלילי. להסיר לכלוך, להסיר טומאה. להגיד שאני מקדש את הידיים ורגליים, הכוונה שאני רוצה לתת משהו חיובי. להציל עליו איזה תוכן, איזה ממד, ממד מיוחד. ונראה שהמשמעות של קידוש ידיים ורגליים כל בוקר הוא בעצם הכהן כל בוקר מקבל מחדש את מעמדו, להיות כהן. ובמקור כהנים קיבלו את מעמדם כאשר טבלו במקווה, לבשו בגדי כהונה ולבסוף משכו אותם בשמן המשחה. אבל כל יום לפני כניסתם להר הבית, כהנים טובלים, לובשים את הבגדים המיוחדים שלהם, וכנגד המשיחה בשמן המשחה שהיה בימי המילואים, כל יום מקדשים ידיהם ורגליהם מימי הכיעור. ואני חושב שהשאלה הגדולה היא, למה? למה כל יום צריכים להתקדש מחדש? הרי כבר מימי המילואים, קיבלו את מעמדם, קיבלו את הדיפלומה, עברו את תהליך החנוכה שלהם. למה צריכים לחזור על זה כל יום עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? וזה כמובן המפתח להבין למה אנחנו כל יום נוטלים את הידיים מחדש. הסבר אחד נמצא בקיצור שולחן ערוך, שמדבר על שתי המצוות, שהוא כותב, לפי שאדם כאשר קם ממיטתו שחרית, הוא כמו בריאה חדשה. לעבודת הבורא יתברך שמו. לכן צריך להתקדש וליטול ידיו מן הכלי, כמו כהן שהיה מקדש ידיו בכל יום מן הכיעור קודם עבודתו. זאת אומרת, אדם נולד מחדש כל יום. נולדת מחדש, מחדש צריכים לקבל את המעמד שלך, את הייעוד שלך. הרעיון הזה נמצא, הוא מאוד מרכזי גם לתפילת מודה אני, שכל בוקר ואומרים מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. מודה אני בנויה על תפיסה שבלילה הנשמה חוזרת לקדוש ברוך הוא. בבוקר אני קם מחדש, אני מקבל מחדש את הנשמה. זאת אומרת, כל בוקר בעצם אני נולד מחדש. והמשמעות הקיומית של הדבר הזה, שכל יום אני נולד מחדש, זה מכוון אותי לכמה דברים. דבר אחד שעליו דיברנו הרבה, שאדם ירגיש שמה שיש לי בעולם הוא היום. זה מאוד מעצים את החשיבות של היום. מחר שוב פעם, אני מקווה שאני אבלד מחדש. אבל מה החיים שיש לי עכשיו? החיים שיש לי הוא היום. אבל מעבר לזה, להגיד שנולדתי הבוקר מחדש, זאת אומרת שאני מסתכל על המציאות. אני מסתכל על החיים מתוך עיניים חדשות. והדברים שבמקום להפוך לשגרה, אני מסוגל לראות אותם מחדש. ואני חושב שזה הנקודה של כל יום לקבל את המעמד שלך מחדש, כל יום להתקדש מחדש. שהבעיה הגדולה בחיים הוא לא המידע. זה חשוב כל הזמן להוסיף עוד ידע, עוד מידע,
בחיים יש מירוץ של הוספת, הוספת מידע. אבל לפעמים, במירוץ הזה, אנחנו שוכחים את העיקר. אנחנו שוכחים את דברים שאנחנו צריכים, את השורש שצריכים להיות מודעים עליו כל הזמן. ומה יותר שורשי מלזכור מי אני? מה התפקיד שלי בעולם? מה השליחות שלי בעולם? להגיד כל יום מחדש, להתקדש מחדש, לקבל מחדש את הייעוד ומעמד שלך מחדש, זאת אומרת, כל יום מחדש לעלות למודעות את היסודות שמתוכם אני מכוון את החיים שלי. ולהגיד שאנחנו עושים אותו טקס של כהנים, זאת אומרת שכל אחד מאיתנו יש מקום שהוא כמו כהן. יש את הפסוק כמובן שעם ישראל הם ממלכת כהנים וגוי קדוש. להגיד שאני נוטל ידיים מחדש כמו כהן במקדש, זאת אומרת העולם כולו הוא כמו מקדש גדול. וגם זה מאוד מעצים את החשיבות של עשייה שלי בעולם, שיש לי את המחויבות אבל גם את היכולת לעשות בעולם דברים חשובים, דברים קדושים. זווית נוספת למה זה למצוות קידוש ידיים ורגליים בא מתוך התבוננות בקטע בספר יצירה. ספר יצירה בנויה לתפיסה שבמקביל ספר יצירה עוסקת ביצירה של הקדוש ברוך הוא, אבל גם בכוח יצירה של האדם, כאשר חלק של התפיסה שיש תקבולת בין כוח יצירה של האדם לבין הכוח יצירה של הקדוש ברוך הוא. והכוח הזה בא לא רק מתוך המקום של הנפש של האדם, שנפש של האדם הוא צלם אלוהים, אלא גם בגוף של האדם, בפעולות מעשיות של האדם, יש תקבולת לקדוש ברוך הוא. ולכן ספר יצירה מלמד אותנו שכנגד 10 הספירות שבהם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כנגדם יש לנו את 10 אצבעות שלנו. שגם אנחנו בעולם יש יכולת ליצור וליצור עולמות. ולכן וקידוש ידיים ורגליים מזכיר לנו את היסוד הזה. כך מסביר הרמב"ן את המצווה, שאנחנו מקדשים את הידיים, את האצבעות שלנו כל יום לקרות עשייה שלהם. אז אם דיברנו קודם על החשיבות עשיית האדם שכל אחד הוא כהן, כאן אנחנו מצימים את זה, לומר שכל אחד הוא צלם אלוהים. וכל אחד, עשייה של הקדוש ברוך הוא ברא עולמות עם 10 ספירות, אנחנו בורם עולם עם 10 האצבעות שלנו. ואם לסיום מדבר עם תובנה שלמדתי מתלמיד שלי, נועם אפטר, כשלמדנו בישיבה את הנושא של קידוש ידיים ורגליים, העליתי את השאלה, ולמה דווקא את הידיים ואת הרגליים של אדם צריכים לקדש אותם? אז נועם ענה שכתוב בפסוק בעצם שני נימוקים למה צריכים לקדש את הידיים ורגליים. כתוב קודם כל, בבואם אל אוהל מועד, אחד כשאתה בא אל אוהל מועד, ושני, ובקרבתם אל המזבח, בגשתם אל המזבח לשרת. כלומר, יש שתי פנים של החיים. קודם כל, אדם צריך להגיע למקום שהוא צריך להגיע. זה כנגד בבואם אל אוהל מועד. והדבר השני, כשאתה מגיע למקום הנכון, אתה צריך לדעת מה לעשות. זה במזבח, אתה מגיע למזבח, ניגש למזבח לשרת. וזה הנקודה לדעתו. אדם צריך לקדש את הרגליים ואת הידיים. לקדש את הרגליים, תגיע למקומות שאתה צריך להגיע אליהם. תקדש את הידיים, להגיע, לעשות שמה את מה שאתה צריך לעשות. ולכן נועם הוא הקים את המרכז למודעות היהודית, שימין שצריכים לקחת את בית המדרש, את התורה,
להגיע לכל מיני מקומות מחוץ לבית המדרש, ולהגיע למקומות הנכונים ולעשות את מה שצריך להיות. ובשרתו הגעת לכל מיני מקומות, מקומות שונות ומשונות, ובצו שהוא נתן, מגיש גם, לא בכך, גם בחיים וגם במותו, מזה הגעתי למקומות מבומבמלה, לריינבו, לדרמסלה, עם רגליים להגיע למקומות ולעשות שם מה שצריך לעשות. אבל התורה של נועם, שכל כך אפיין את החיים, לא רק המרכז מודעות יהודית, גם את ה... הוא היה צנחן בצבא, והוא היה בכל מיני פעילות בעשייה ומפגש עם אנשים אחרים, הוא גם אפיין את מותו. כידוע בסיפור של הפיגוע שהיה בעתניאל, נועם, יחד עם עוד שלושה מהתלמידים, היה בחדר אוכל, כאשר נכנסו שני המחבלים, וכשהתחיל הירי, הדלת המפריד בין החדר אוכל לבין לבין המטבח, המטבח עם התורנים, החדר אוכל עם עשרות התלמידים רוקדים, הדלת נסגר וננעל, המחבלים ניסו לפרוץ, לא מצאו את המנגנון, ואחרי שהוא בסוף, אחרי שהגיע כבר כוחות הביטחון, מחבלים ברחו כשלא הצליחו לחדור לחדר אוכל, נכנסו ומצאו את גופם של נועם וחבריו היד הדלתות, וחושבים שברגעים האחרונים בחרו להגיע עם רגליים, להסתמש עם ידיים, לצל את האחרים.